שמענו שיש לך איזה קמפיין מגניב בקיץ. כן, האמת שזה אחד הקמפיינים הכי מטורפים שיצא לי להשתתף בהם. מדובר כמובן בקמפיין של גלידות נסלה, של גלידת פליי. כל פעם שאני עובר ליד קיוסקים וסופרים וזה, אני ישר דופק את הראש בתוך המקרר של נסלה בשביל לראות אם העטיפה שלי במקרה היא העטיפה למעלה. בתוך כל גלידה על המקל מופיעה משימה של אחד מהיוטיוברים שמופיע על האריזה. אני אפתח גלידה אחת. קרא, אתה גם מופיע על האריזה הזאת ספציפית. גם על האריזה הזאת, שזה מגניב. אוי, זה גם אתגר של שחר סויקיס. ובעצם המשתתפים, מה שהם צריכים לעשות זה לבצע את המשימות האלה, להעלות אותם ליוטיוב, ויש זוכים בפרסים ממש מגניבים, מצלמת אקסטרים, אייפון, פלייסטיישן, ועוד ועוד ועוד. ממש ממש מגניב. אתה לא עוד דמות אחת ברשת, יש לך עוד דמות מסוימת, מה נראה לך? שהיא בעצם בן אדם בפני עצמו, נכון? כן, כאילו, באנו לדבר על הגלידות, פחות על... על מה אני, כן. אז תשאות לך הפתעה, והאמת שהזמנתי אותה גם לא בוא להתראיין איתך. לא כל כך... לא כל כך בעניין. אתה צריך די לבחור, זה או אני או היא כזה? שמע, בתכלס יש לי חומרים ממך, אז כאילו... ביי. וואו, אוקיי. בסדר, בהצלחה ברעיון שלך. תודה. תודה. הבא בתור. שלום פרוגי, מה נשמע? עשית משהו בשיער? כן, מה זאת אומרת? כל הזמן אני עושה. אני מסתפרת כל יומיים. רואים. נכון? לא משהו. סליחה? אם כבר בכנות, אתה יודע, הרעיון כזה שמדברים בו בכנות. אם כבר בכנות, תתפוס מטר, אתה מריח מזה? אין בעיה. חכי, רציתי לדבר איתך על משהו. מה זה אמור להביע? אני לא רואה אותך פה. יש עליה המון יוטיוברים מצליחים, כמו שאתה יודע. חוץ מי? חוץ מכמה? מך. בתכלס הוא גנם לך את כל הפוקוס. כאילו באת לשאול אותי על... עליו או עליי? בתכלס הוא הכוכב פה נראה לי. אני אתפוס אותו. כשאני אתפוס אותו, לא יהיה לו לאיפה לברוח. רוצה לשמוע את התוכנית נקמה שלי? הרי האתגר בארטיקים האלה זה מאפשר לכל אחד להיות יוטיובר. אז חשבתי לגנוב לו את הפוקוס, לעשות את האתגר שלו בעצמו שהוא יצר. אוקיי! חכו שישה אמוג'ים! הוא עושה כזה. אתה לא נוגע בי. אני אעשה לעצמי. זה לא בעיה. אני בעד שנערים קצת לגלגדות, יש פה אימודי שיהיה מתאים לה. כאילו דאבל דאפ. יש את הרקדניות, שזה, הם עושות, זה דבר כזה. ככה. הנה, האמוג'י של הכתר. מוכן? קבל. מלכה. תודה רבה, הנה, אתם רואים? הוא ניחש את זה! עכשיו לגבי כל הדברים שאמרת מקודם, אנחנו סגורים על הרעיון, הכל בסדר מבחינת תוכן וזה, אז עוד שנייה אתה אוכל ממני כזאת סירה שאני לא מבין מאיפה זה בעליך בכלל! ותודה.